יש לי בחורה ואני אומר לכם, לא שופט אותה. שלא תשפטו אותה גם אתם. ילדה בן פורת יוסף, איזה ילדה, היא באה לשיעורים שלי כבר חצי שנה, שנה האחרונה. יורם, אתה לא רוצה לשמוע איזה אבא ואמא יש לה, איזה הורים, איזה חום, איזה אהבה, איזה נתינה, אני אומר לאמא, אני לא יודע מה זה הגלגול הזה שאת עוברת. אבל ברוך השם כבר חצי שנה היא חזרה איך, אבל בוא תקשיב. ילדה בן פורת יוסף, שמורה בניילונים, צדקת. ילדה בת 18 וחודשיים, שלוש. לפני כמה שנים, הכירה חברה, הייתה בבית ספר. רק החברה הזאת הידרדרה. והיא יום אחד פוגשת אותה בתחנת האוטובוס, ואומרת לה, מה קורה, מה שלומך, וזה בסדר. איך את בסדר, לאן נוסעת? היא אומרת, אני נוסעת פה לאיזה מקום. אומרת לה, איפה המקום? וזה אומרת לה, תראי, אני אגיד לך את האמת, וזה שישאר בינינו, יצאתי לכמה שידוחים, והבחורים היהודים לא משהו. זה ככה, וסיפורים. אני אומרת לך את האמת, מניסיון של שנה, תאמיני לי, בשבועה, רק הם, הכל יעשו בשבילך. אין, אני מה זה מאושרת, וזה כל הגזענות הזאת, מה, הם לא בני אדם? חצי שעה בתחנת אוטובוס, 35 דקות, היא מספרת לי, 35 דקות. יורם, 35 דקות, אתה לא תאמין, 35 דקות, היא מספרת לה כמה הבחור הגוי מדהים. תהיה איתי בקשר, נהיה בקשר. היא יצאה לשידוך עם מישהו, בשידוך השני היא אמר לה לא מתאים. בשידוך השלישי, בחור שלישי, אמר לא מתאים. אחר כך בעוד איזה מקום, אמר לה ככה וככה, ענייני כספים. היא איבדה את זה. היא התקשרה אליי, אמרת לה שומעת, וואלה, נראה לי יש אמת בדברים שלך. הבחורים שעשיתי איתם לא משהו. לא משהו. אמרה לה, אני לא חברה, אני אחות. אני אכשיל אותך, אני. תאמיני, אני יודעת מה אני אומרת לך. יש לה חבר שלי, אנחנו הולכים להתחתן. יש לו אח. משהו. את חייבת לנסות. אני אכיר, הוא גם בחור יפה. בחור יפה, משהו. הוא גם צעיר ממך באיזה שנה, אבל בואי תראי איזה אוטו יש לו, ואיך הוא יפנק אותך. הם מפנקים. יורם, לפני 6 שנים, היום בת 25 בערך, לפני 6 שנים היא הכירה את הבחור הזה. עברה לגור איתו בכפר, יש לה 3 ילדים. ועד שיום אחד הוא פיצץ אותה מכות, הרג אותה מכות, היא נשארה שם, פיצץ אותה, הרג אותה במשך חצי שנה, ולפני 7 חודשים, חצי שנה, היא חזרה הביתה. עכשיו תגיד לי, ילדה כזו טובה, עם הורים כאלה טובים, אתה יכול להאשים אותה? אתה יודע מי אשם? הסביבה שלה. הייתה לה שם חברה שדרדרה אותה, שהשפיעה עליה. יורם, תזכור, אף אבא לא רוצה את הבן שלו, לא נרקומן, לא מאמר, לא אלכוהוליסט, לא מעשן ולא זנותי. אף אבא לא רוצה לצוטה, מטריד, אף אבא. אף אבא גם אני לא... ואני אומר את זה בהגנה על עם ישראל. אף אבא לא רוצה ילד נכשל. אתה יודע איך ילד בסוף נכשל? לא כי אבא ואמא אשמים. כי היה לו תולעת רקובה, תולעת קטנה. אחד רקוב שהתקשר לילד, נקשר לילד, והרכיב עץ שלם, גמר משפחה שלמה. כי השפעת החברה, השפעת הסביבה, היא מאוד גדולה לאנשים. תזכור את זה כל החיים. יותר מאשר אדם צריך לדאוג שהדוגמה שלו תהיה טובה בבית, הוא צריך לדאוג, להתפלל, לקרוא השמיים. תחנונים גדולים, שהילד שלו לא יתקלקל מהסביבה המקולקלת. כי היום בחוץ יורם, כולם מקולקלים. לא כולם. 99.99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